חברה ישראלית פיתחה שוטר ממוחשב נגד פדופילים שמפקח על שיטותי הילדים באינטרנט ומזהיר את ההורים ברגע שמשהו נראה חשוד. על כך כתבתם של יונתן רגב ומאיה איידן. גולשת בפייסבוק, במסנג'ר, אני כתבת עם חברים. אם יש לכם ילד בן יותר מ-10, סביר להניח שהוא מבלה לא מעט מול המחשב. אז אני די הרבה במחשב, נגיד בסביבות 5 שעות. הנתונים העדכניים מראים שילדים בני 10 עד 17 מבלים לפחות שעה וחצי ביום בגלישה באינטרנט, בעיקר בתוכנות הודעות מיידיות וברשתות חברתיות. היום נעצר פדופיל בחשד שפיתה מאות ילדות דרך האינטרנט ואחר כך גם אנס כמה מהן. חברת הסטארט-אפ Parents United הישראלית מנסה לתת מענה לאיומים שמציב האינטרנט. החברה פיתחה טכנולוגיה שמנטרת את פעילות האונליין של הילד, היא עוקבת אחר תוכן ההודעות בתוכנות כמו מסנג'ר, ICQ וצ'אטים, ומסוגלת לנתח את אופי השיחות. כשיש גם הבדלי גילאים, גם השיחה רצה לכיוונים שקשורים ללחץ של אחד על השני, לדברים שקשורים לתמונות, לדברים שקשורים לסקס, שילוב הפרמטרים האלה מייצר תמונה שהיא משנה את השיחה ממצב נורמלי למצב לא נורמלי. המערכת מאתרת את השיחות החשודות ושולחת עדכון מיידי להורים ב-SMS או במייל. בחברה מבטיחים גם שלאחר שהמערכת מזהה פדופיל, היא יכולה לעקוב אחריו ולהתריע אם הוא מטריד ילדים אחרים הרשומים גם הם במערכת. אך היא פועלת רק לטובת מי שרשום בה. אתה כהורה, ברגע שנרשמת לשירות, אתה כבר הגדרת לעצמך את זה שאתה רוצה להגן על הילד. מכאן נותרת השאלה האם אתה עושה את העבודה הזאת, או שאתה נותן לנו כמומחים להסתכל על כל המערכת, ושאנחנו נוציא לך התראה מספיק מוקדמת. השירות הזה יעלה לאוויר יושק בעוד כחודש אחרי החגים. החברה מציעה את השירות הזה גם בישראל וגם ברחבי העולם. אחרי הרשמה פשוטה באתר, מספקת להורים הצצה לחיי האינטרנט של ילדיהם במחיר של כמה עשרות שקלים בחודש, אבל צריך לזכור שהשירות הזה לא בא במקום תקשורת ומערכת יחסים בריאה ומעורבת עם הילד. אבל זה צעד בכיוון הנכון.